לונה פארק. יודע לעלות. בואי תלחצי על הכפתור שמעלה את החץ הזה. תלחצי עליו. טוב, שיילולו. לא מי עוד. יפה. עכשיו אני רוצה שתורידי את עצמך למטה. יפה. עכשיו אני רוצה שתהפכי את זה למידה. בספרת, לוחצים על החץ. תלחצי. בדיוק. עכשיו כשזה יורד למטה, תסבירי גם, אני רוצה להמשיך לפרוץ. אני רוצה שאת תישעני עד הסוף למטה. אחורה. ואני אוריד עוד טיפה. עכשיו אני יכול להגיד לך בוודאות שאתה מצא, את יודעת למה? זה מבחן אומץ. ילדים פחדנים ברגע שמתחילים להוריד אותם למטה, את יודעת מה קורה להם? קופצי כזה. זה באמת אותי, זה גם קצת מצחיק, אבל אני לא יכול לצחוק כי הם מפחדים, אז אני מראה לה שאת בסדר. נערם אותך עכשיו ישר חזרה למעלה, ונציג את החברים האחרים. הראשונה. זוכרת אותה? נכון. את יכולה להציג אותה ביד שלך. החברה השנייה שלנו, גברת ליטופי. זוכרת מה היא עושה? בוא נסכים. נכון, ממש מלטפת, נזכיר את זה בציפורן. זה כואב לך? ציפורן אחרת. קו. עכשיו אני אלחץ איתה קצת. כשלחצתי זה קו. נעשה את אותם הדברים בפה עכשיו, ונראה שגם בשיניים זה אותו, את חושבת בדיוק. קו. בואי נעשה של למעלה. זה קו לך. עכשיו אני רגע אלחץ טיפה, ותראי שגם בלחיצה זה לא כואב. זה קו. מעולה. חברה האחרונה שתעשה, שתי חברות. גברת אור, מהסיבה הפשוטה שהפה שלך זה קצת כמו מערה, ואני לא רואה בפנים כלום, יש חושך. עם האור אני יכול לראות הרבה יותר טוב. והאחרונה, תביא לי רגע את היד שלך ככה. הוא מוציא מים. נכון, הוא עושה שני דברים. הוא מוציא מים, תסתכלי. וכאן אנחנו משפט למים, אבל ליד אני רציתי להדגים לך משהו אחר, כי עם המים אני לא אשתמש היום. במים אנחנו משתמשים רק כשאנחנו מטפלים. היום לבדיקה נשתמש ברוח. קודם כל התחילה נגיד את היד פה על הסינה. אז למה זה עושה מים? כי נשארו קצת מים, את זוכרת שהשפרצנו עכשיו? אז נשארו שם קצת מים בצינור, תביאי, ועכשיו לא ישפריץ מים. קרוב. בסדר, אני רוצה להדגים לך בפה עכשיו. זה כאב לך באיזושהי צורה. זה כל הדברים שאנחנו יודעים להתאמן, בסדר? את זוכרת מה אמרנו הדבר הראשון שנעשה כשנבדוק בתוך הפה? אמרנו שקודם כל נבדוק עם השיניים שלך, באה מה? נכון, הם יצאו בסדר הנכון. בואו נפתח את הפה,